ההצלחה של המועדון היא הפתעה גדולה מאוד. המון המון בזכות האנשים חברי המועדון. בדרך כלל רוב המרצים ורוב הצעות לטיולים באים מהחברים עצמם. נופשונים זה גם כן לפי בקשות החברים. יש לנו מדריך טיולים מעולה, מיקו לוי, חבר המועדון, שהוא שולט בארץ ישראל, הוא קובע לנו את המסלול, מתאם עם המדריך, וככה הכל יוצא לפועל. הפעילות היא לא של אדם אחד בודד. הרבה חבר'ה משתתפים בכל הביצוע ולהביא את זה לידי הצלחה. ולכן זה מצליח. יש לציין שבמשך 5 שנים, משנה לשנה, השתפרנו. החבר'ה פה עוזרים אחד לשני, כולם תותחים פה. שיהיה לנו המשך שנים פוריות, ושנמשיך רק לטייל ולבוא פה למועדון. ומאחר ואני ימאי בדם, אז לחיי כל הספינות שבדרך. Marimba rhythm starts to play, dance with me, make me sway. I kind of want to keep the dream, let me sway, make me more. אני מאז ומתמיד מברכת בכל פעם את המפעילים של המועדון הזה שעושים עבודה בלתי רגילה. מגיע להם כל הכבוד. כל מכרה יודעים שביום שלישי אני חייבת לבוא למועדון, אנחנו באים כדי לראות את האנשים, ליהנות ולתת יד לכל המפעל המיודר הזה. ככה אני רגיל לפתוח את הערב, אז ברוכים הבאים. אנחנו היום למעשה מולים 5 שנים למועדון. ובאמת מגיע לנו לחיים. אני מתחייב בפני כולם, וזו התחייבות גם שלכם, שבעוד 5 שנים כולנו כאן חוגגים את 10 שנים לקיום המועדון. אתה יודע, גמלאים חושבים שאין להם מה לעשות, לא נפגשים עם אנשים, אנחנו נפגשים פה פעם בשבוע, השמחה היא גואה. עושה לי טוב לראות את החבר'ה שבאים, שמחים, עובדים, שערים. בסך הכל באמת זה נותן לי כיף לראות אנשים, לדבר עם אנשים. המועדון שלנו, כל החברים והחברות שמתכנסים כאן, באו מהרעיון שאנחנו היינו ביחד 40-45 שנה באלעל. לא רצינו לאבד את כל מה שבנינו במשך כל השנים הללו. ואז התחלנו את הפגישות בבית קפה, קודם כל זה היה הצד הטכני. לאט לאט היינו שכל החברים באים ואמרנו, הגיע הזמן שנעשה משהו כלל אלעלי. התחלנו לאסוף את החברים, את החברות, מכל קצות החברה. באמת כיף. Susana, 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 mon
אנחנו מציינים 5 שנים להקמת המועדון, ואם אנחנו מקיימים רמה כזאת ואווירה כזאת, זה אומר שאנחנו גמלאים צעירים, סימן שאנחנו צעירים, אז אני מאחל לכולנו שנמשיך לקיים את המסורת הזאת, את הפעילות הזאת. אני רוצה גם להגיד תודה ולברך את המפעילים, את המייצבים שממשיכים ותמיד מיישמים וחושבים בצורה יצירתית על איך להנעים לנו את החברות הזאת. הנושא הזה שאנחנו באים פעם בשבוע ונפגשים, או הטיולים, וכולם מכירים את כולם, ומי שלא מכיר לאט לאט הוא מתחיל להכיר, וכל אחד תורם בכישרון שלו, בחשק שלו. המסיבות שאנחנו עושים, תאמינו לי, אין אפילו במועדון הכי גדול של תל אביב. שדווקא הדור הצעיר שפרשו לא מזמן, לא מנסים להיכנס לארגון. כדי שישפר אותו, וגם להרענן את המוחות ואת האנשים, צריך שיבואו חבר'ה צעירים שיתחילו ללמוד איך זה נעשה ושיקדמו את הקדימה. אני מאמין שקודם כל אנחנו נתרחב. כיום יש לנו 160 חברים רשומים, אני צופה לעבור את ה-200 נרשמים עם אותם האנשים. כל האנשים שנמצאים היום במועדון ממשיכים איתנו גם בעוד 5 שנים וגם בעוד 10 שנים. זה יהיה ההצלחה הכי גדולה של המועדון.